שלום וברכה לכל הצופים. היום אנחנו נעסוק בנושא התמודדות עם כאב כרוני. אנשים רבים מתמודדים במהלך החיים שלהם עם מה שנקרא כאב מתמשך. כדי לקבל מושג אודות היקף התופעה, נדבר שמדובר על תופעה שהיא אכן רבת מימדים, לא פעם כ-20% מהאוכלוסייה המבוגרת סובלים מכאב כרוני. ולכאב כרוני עשויים להיות גורמים רבים, מחלה, דלקת כרונית, פציעה, לפעמים מדובר בניתוח, או גורם אחר שהוא משפיע על כאב שהוא כל הזמן נמשך. לפעמים זה כאב כרוני לתקופה מסוימת, לפעמים זה כאב שהוא נמצא שם, חי, נושם, בועט ופוגע, והוא נמשך הרבה זמן. לא תמיד. לרפואה יש את המענה הטיפולי הראוי והנכון כדי להפיג את הכאב, כך שלסובל לא פעם אין ברירה אלא ללמוד לחיות עם הכאב שילווה אותו בעוצמות משתנות במהלך תקופות החיים. לא פעם, לצערנו, זה יהיה לצמיתות. הכאב הכרוני הוא גורם לסבל, לסבל פיזי, אבל במקרים מסוימים הוא בעל השלכות שהן רחבות יותר מאשר רק הכאב הנקודתי הפיזי. לא פעם, הכאב עלול לגרום אפילו פגיעה משמעותית בתפקוד היומיומי של האדם. יש שורה ארוכה של תופעות לוואי שעליהן נרצה לדבר, על הנקודות האלה, על התופעות האלה. לדוגמה, אנשים שסובלים מכאב כרוני הם בעלי נטייה לא פעם לדיכאון, למתח, לעצבנות, למצב רוח מדוכדך שנובעים מעצם הכאב וגם מתחושת חוסר האונים שמגבילה את התפקוד שנגרם בגלל אותו כאב. למשל, אנשים שסובלים מכאב כרוני לא פעם מתקשים לשמור על רמת הפעילות הגופנית, בין השאר בגלל אי נעימות שנגרמת בעקבות הכאב כאשר עושה האדם הזה פעילות גופנית. או היעדר תפקוד בשגרת החיים. גם זה עשוי להגביר את נטיית המצב רוח המדוכדך או הדיכאון. יותר מכך, כאשר מדובר על בני זוג שאחד מהשניים הוא סובל מכאב כרוני לא פעם, נתקלים במקרים בהם גם בן הזוג האחר סובל עם מצב רוח מדוכדך. ולמה? האחד בגלל הכאב והחוסר אונים, והשני כי גם הוא סובל מחוסר אונים, כי הוא לא יכול לעזור לבן זוג הסובל. או בעצם ההתעסקות הרבה בכאב ובחוסר יכולת למצוא את הפתרון, להרגיע את הכאב, בטח גם לא לרפא את הכאב. לא פעם, האנשים האלה שסובלים מכאב כרוני וגם מצב רוח מדוכדך מתקשים מטבע הדברים בתפקוד שלהם, וזה קושי שהוא מצטרף לקושי בתפקוד הבסיסי בעקבות הכאב. לא פעם האדם שסובל מכאב כרוני עלול להתקשות אפילו לקום הבוקר, לצאת לעבודה, לשמור על יחסים תקינים עם האנשים הקרובים אליו. אדם שסובל מירידה עם מצב רוח יתקשה ליהנות ולהפיק תועלת אפילו מדברים שבעבר כן גרמו לו הנאה, כן גרמו לו תחושה טובה. חשוב לזכור שמצב רוח מדוכדך, מלבד הקושי העצמי שהוא מביא איתו, הוא מגביר והוא מעצים את חוויית הכאב, בין השאר, בגלל שהוא מייצר אצל האדם ייאוש, הסתגרות וחשיבה בלתי פוסקת על הכאב. וזה אחד המאפיינים הבולטים והקשים במצב של כאב כרוני, העיסוק הבלתי פוסק בכאב, מה שהופך להיות מרכז החיים של האדם הסובל. הוא עסוק בניסיונות להקל על הכאב או למצוא את הרפואה לכאב. הוא שקוע במחשבות על הסבל, והכאב. הוא מתוסכל כשהוא מגלה פעם אחר פעם שאין פתרונות קסם שיוכלו להעלים את הכאב או להפיג אותו במידה משמעותית. חוץ מזה, מצב של כאב כרוני עשוי לגרום לאדם הסובל מהכאב כרוני לשקוע מחשבות ערכיות שבוחנות את הכאב בראי הצדק. הוא עלול למצוא את עצמו בפעמים רבות
התלבטויות פילוסופיות שבהם הוא שואל את עצמו, למה? למה זה קורה לי? למה דווקא לי? למה אני סובל? למה צדיק ורע לו? למרות שהמחשבות האלה לא מקדמות אותו ועד הרבם, לא פעם הן עלולות לגרום לגזלת אנרגיה. זה גוזל ממנו את מעט האנרגיה שנותרה לאחר המגבלה בעקבות הכאב הכרוני. אמנם נכון, אדם יהודי הוא בוודאי עורך חשבון נפש ומברר מה הסיבה הרוחנית שמשפיעה על המצב הגשמי, כי החומר והרוח הם קשורים האחד בשני. אבל גם כאשר מדובר על חשבון נפש, חשוב שהוא יתבצע בזמנים קבועים, לא באופן אקראי, אלא בזמנים קבועים, מתוך ביקורת מקדמת ולא ביקורת הורסת. חשבון נפש שמבוסס על פרצי רגשות מבלי רצון אמיתי ותוכנית מסודרת לשינוי, אין בו תקווה, יש בו ייאוש. מטבע הדברים, הוא לא רק שיוביל לייאוש חד פעמי, אלא לייאוש מצטבר, מה שיוביל לתסכול וחוסר אמון של האדם שיוכל להשתפר. למעשה, עמת המבחן, המדד, האם חשבון נפש הוא חיובי או לא, הוא תלוי בכך, האם הוא מוביל לשינוי, הוא מוביל להתקדמות, לצמיחה, לשמחה או לא. אם כן, כנראה שמדובר בחשבון נפש יעיל וחיובי, כי יש בו את מימד התקווה. אבל אם הוא מוביל למצב רוח מדוכדך, אז יצא שכרו בהפסדו. בכל אופן, החשיבה השלילית, הבלתי פוסקת, מונעת מהאדם החולה או הסובל מהמחלה הכרונית, הכאב הכרוני, להתרכז לפחות גם בנושאים אחרים בחיים. בעבודה, בתחומי עניין שלא קשורים לכאב, בתחביבים, במשפחה. הוא לא מצליח להשיח דעת מהמצב, לא מהכאב, מהמצב על הכאב. ובכך, האדם הזה לא פעם גם חוסם את התקשורת הבריאה ויחסי הגומלין הנכונים עם החברים, עם בני המשפחה, מה שמדכא גם כל גילוי של מציאת עניין במה שמתרחש סביב אותו אדם. כל עולמו של האדם מתאפיין בחשיבה, חשיבה שמצטמצמת לתחום הצער של כאב. ועוד נקודה משמעותית, אובדן שליטה. הרבה מהסובלים מכאב כרוני מתארים תחושה של אובדן שליטה. בעקבות חוסר היכולת שלהם לשלוט בגוף, בבריאות, למנוע מעצמם את הכאב, הם מרגישים את החוסר שליטה. העובדה שהם פונים פעם אחר פעם לעוד רופא ועוד מומחה, שלא מצליחים לתת מענה, פתרון לבעיה, רק מחריף את תחושת חוסר השליטה. את תחושת אובדן השליטה לכשעצמה, יש השלכות קשות, ייאוש. זה מוביל את האדם לתסכול, אוזלת יד, מרירות, אווירה לא נעימה להיות סביבו. זו דוגמה שהיא אכן פוגעת בתפקוד של האדם בשגרת החיים שלא קשורה לכאב באופן ישיר. אדם שהוא מיואש, בשלב מסוים הוא גם יחדל מהניסיון לשפר את המצב, מה שבהחלט עלול אז כן להפוך את המצב לבלתי הפיך. ייאוש מטבעו גם מדבק. האדם ירים ידיים. רבים הסיכויים שגם בני המשפחה של אותו אדם גם כן ירימו ידיים. גם הם יפסיקו לנסות לסייע להקל מעל האדם הזה את הכאב. אז מה כן נוכל לעשות? מתברר שהרבה. אחת הטכניקות, כלי אחד, גישה אחת שתוכל לעזור לאדם שסובל מכאב כרוני זה לעשות רשימה מסודרת של הכאב. כלומר, לנהל יומן וביומן הזה לציין באופן מדויק כל פעם שהופיע הכאב ולצד זה לציין את עוצמת הכאב מאחד עד עשר. הספירה אחד, המספר אחד, הספרה אחת מציינת את עוצמת הכאב הנמוך, המספר עשר, עוצמת הכאב הגבוה. למה הרישום עוזר? מדוע הוא חשוב? התשובה היא, בדרך כלל, אדם שסובל מכאב כרוני, הוא לא סובל מרמה אחידה במשך כל היום. לא. בתפיסה שלו, הוא כן חושב ככה. בתפיסה שלו, האדם חושב, מרגיש, מבין שהכאב הוא כל הזמן. כאשר נשאל אותו, מתי כואב לך? כל הזמן. עוצמת הכאב היא כל הזמן באותה עוצמה, באותה מידה, תדיר. אבל כאשר האדם תובס את הכאב כעוצמתי ברמה אחידה, אז כמובן שהוא מרים ראש
ולא פעם מרגיש שאין סיכוי להתקדם. הוא רואה את עצמו כאדם סובל, זה האדם, והוא, הכאב והסבל, הם דבר אחד, זו התדמית של האדם, זו התפיסה שלו את עצמו, זו הזהות שלו, זה חלק מכרטיס הביקור שלו. ולכן האדם הזה ימנע מראש מלנסות למצוא את היכולת והפוטנציאל שלו בתחומים אחרים בחיים שלו. למה? כל זה מתוך הנחה שגויה, שאין מה לעשות. אבל, בהרבה מאוד מקרים, האדם כן יכול לשפר את איכות החיים שלו. למה? כאשר האדם יוכל לצאת מתוך עיוות חשיבה שדוגל בגישה של או הכל טוב או הכל רע, הכל או כלום. כאשר אותו אדם יערוך רישום ומעקב מסודר אחרי הכאב, הוא יגלה בדרך כלל שהכאב הוא לא אחיד. במהלך חלקים משמעותיים מהיום הוא קיים יותר, קיים פחות או לא קיים, או קיים ברמה נמוכה, מה שמאפשר תפקוד כלשהו לפחות. בזמנים האלה הכאב הוא לא בסיור. אולי אפילו מתפוגג, לגמרי או לא לגמרי. אפשר בדיוק באותם זמנים לייצר את הזמנים האלה, למנף את הזמנים האלה. הזמנים האלה יכולים להיות האירועים או הזמנים או המצבים שבהם יפיק האדם את המרב מעצמו. נכון, יש מגבלה. אבל בכל אופן, הוא יוכל להגיד לעצמו בבוקר, בצהריים, בערב, אז המצב הוא הרבה יותר טוב, אם כי אני יכול להפיק מעצמי יותר באותו מצב. הוא בכלל לא היה מודע שיש זמנים שיותר כואב, פחות כואב. למה? כי הכל בראש שלו, בראש שלו הכל רע, הכל לא כלום. או הכל טוב או הכל רע. לא, זה לא הכל טוב, זה לא הכל רע. יש רגעים שהכל רע ויש רגעים שקצת טוב או קצת רע. לדוגמה. יכול להיות שאדם חווה בשעות הבוקר כאב ברמה 4, בשעות הערב הוא חווה כאב ברמה 8. בלי רישום מעקב מסודר הוא עלול להיות שבוי בתפיסה שעל פי הרמת הסבל שלו היא תמיד אחידה, תמיד ברמה 8, מה שיגרום לו להתאים את האופי, את אופי הפעילות והתפקוד שלו היומיומי ברמה של הגבלה בכאב של רמה 8. בלים אחרות חוסר תפקוד כי הוא מתפקד כאילו כואב 8, אבל כואב 4. אדם ברמת כאב 8 באמת מתקשה לתפקד. הוא אפילו מתקשה לצחוק, לדבר, לגלות עניין בנושאים שלא נוגעים ישירות לכאב שלו. אבל הכאב הוא לא אחיד. הוא לא שומר על רמתו הגבוהה כל היום. בחלקים ניכרים מהיום הכאב, הוא עובר לדוגמה לרמה נמוכה, רמה 4. אז עדיין אפשר לתפקד ובמידה רבה. אפילו להתעניין בתחומים שונים, מגוונים, לפתח חיי חברה, תקשורת חיובית, ערכית עם הסביבה. חשוב לציין כי גם כאשר הכאב ברמה 8, עדיין בהחלט ייתכן שאותו אדם יכול לתפקד במידה מסוימת, לנהל תקשורת חיובית עם הסובבים אותו, עם האנשים הקרובים אליו. ובכל זאת, כאשר הכאב ברמה הזו, ניתן לקבל שאדם מרגיש בכל אופן סובייקטיבית שהוא לא יכול לתפקד. גם אם אובייקטיבית, לא בהכרח המסקנה הזו היא ברורה. אבל דבר אחד הוא כן ברור. כאשר הכאב הוא ברמה 4, אז יכול האדם על פי תפיסתו הסובייקטיבית בוודאי לתפקד יותר טוב. אבל הבעיה היא כאשר האדם לא עורך את היומן הזה, אז הוא לא מודע לכך. כי האדם שבוי בתפיסה על פיה, הסבל הוא תמיד כאב אחיד ברמה 8. הוא בכלל לא מעמיד את היכולות שלו למבחן בשעה שמפלס הכאב באמת יורד משמעותית. הוא מסיק מהיכולות שלו כפי שנתפסות בעיניים הסובייקטיביות שלו בשעות, באמת באותו זמן הוא מרגיש שהסבל הוא נמצא ברמתו הגבוהה וזה מגביל על יכולת תפקוד אפשרית שהוא בכלל לא מנסה אותה. אותו אדם הוא לא פועל על פי היכולות האמיתיות שלו אלא על פי מערכות החשיבה והאמונות האוטומטיות מחשבות שהוא לא מטיל בהם ספק ועל פי התפיסה שלו ביחס ליכולת התפקוד שלו הוא חושב שהוא מוגבל ובכך הוא מחמיץ הזדמנויות רבות לפעילויות חיוביות שבאמת יכולות לשפר את מצב הרוח שלו. השינוי הזה יתחיל כאשר אותו אדם יצליח לזהות את ההבדלים שקיימים ברמות הכאב השונות ולהתאים את התפקוד שלו ליכולות. בערב אולי לא, אבל הבוקר כן. על פי רמת הסבל הוא יוכל לייצר תפקוד יעיל יותר, נכון יותר. יש רגעים בהם התפקוד הוא בשפל.
אבל יש רגעים שבהם התפקוד הוא לא כל כך נמוך, ואז הוא באמת יוכל לפעול לצמיחה, להתקדמות, לא רק להישרדות, אלא גם להתפתחות. גישה נוספת שיכולה לסייע בהתמודדות עם כאב כרוני, היא התמקדות בתחומים שלא שייכים לכאב. לדוגמה, אם הסובל ינסה להתעלם מהכאב, ספק אם יעלה הדבר בידו. אבל כן, להימנע מלהפוך את הכאב לחזות הכל, זה כן בידיים של האדם. כן לנסות למקד את תשומת הלב לתחומים אחרים, מהירים יותר, שהם לא קשורים לסבל. אדם שסובל מכאב כרוני עלול לתפוס את עצמו כאדם שהוא סובל כל הזמן. זו התווית שלו על עצמו. הוא מצמיד לעצמו תווית, אני כזה. זו הנקודה המרכזית שעל פי ההרגשה שלו, היא מהווה את תמצית ההוויה שלו. זהו. אבל אם הוא יתבונן סביבו, הוא יגלה שבאמת ביכולת שלו להצמיד לעצמו תגיות יותר חיוביות. אני אב מסור, אני בעל טוב, אני מומחה בתחום מסוים, אני יודע ללמוד. כלומר, אין הכוונה להתעלם מקיומה של התווית אני הסובל. אבל התגית היא לא חייבת להיות התגית היחידה, הזהות היחידה אני הסובל. אפשר גם כן עוד זהות. זהות שהיא, נכון, אני הסובל, אבל במבט רחב יותר, הוא מרחיב את קשת הזהות שלו ואת מרחבי הפעילות שלו, והוא לא רק מתעניין בסבל שלו. הסבל הוא לא הדבר היחיד שיש בו. זה לא אומר שההתמודדות והכאב יחלוף לגמרי. הקושי לא יתפוגג. הסבל עדיין יהיה. הסבל יישאר. אבל עדיין סבל הוא לא חזות הכל. האדם יגלה שהוא לא רק אדם סובל. הוא הרבה יותר מאשר רק אדם סובל. הזהות שלו תהיה רחבה יותר, מקיפה יותר, לא רק הסבל שאיתו הוא מתמודד. ככל שאדם מתרכז רק בסבל שלו, בכאב שלו, הוא לא יכול לפנות לבנייה עצמית, להתפתחות, לתיקון המידות, לשיפור האישיות, לעבודת השם. הפוך, הוא נשאב לדכדוך, לתסכול. וכפי שאמרנו, במוקדם או במאוחר הדבר ישפיע גם על אשתו, על בעלה, על הילדים, על הסובבים אותו. כאשר אותו אדם יוכל לראות מעבר לכאב ולסבל, תחומים אחרים בחיים שלו, מאירים יותר, מספקים, הוא יוכל למצוא בתוכו גם את הכלים שיאפשרו לצמוח מתוך הכאב, לצמוח מתוך הסבל. חוץ מזה, במצבים מסוימים האדם הסובל יופתע לגלות שביכולת שלו גם להשיח את הדעת מהכאב. השיחות דעת עשויות להוכיח את עצמן כיעילות מאוד. למה? כי הן גורמות למוח להעביר את המיקום למקום אחר, בעצם לא לחוות רק את הכאב. לא תמיד זה אפשרי, הרבה יותר קל לכתוב את זה, את העצה הזו, לומר את העצה הזו, להצהיר את העצה הזו, לדבר על זה, אבל לעשות זה הרבה יותר קשה. ובכל זאת כדאי, כן, מדי פעם לנסות ולבחון האם רמת הכאב הנוכחית מאפשרת הסחת דעת מהכאב, באופן מוחלט, במידה מסוימת, ולו במידה מינימלית. ככלל, חשוב לאדם שסובל מכאב כרוני להציב את איכות החיים שלו כמטרה. איכות החיים זה לא מותרות אצל האדם הזה. הוא לא צריך לחפש רק לשרוד, הפוך. אצלו מדובר באיכות חיים כמטרה לגיטימית וחשובה ומוכרחת שחובה לחתור ולהתאמץ להשיג אותה. יש להימנע מלהגיע למצב שבו השאיפה המרכזית של האדם זה לשרוד, לשרוד את היום הנוכחי, לסבול פחות, לא. המטרה והשאיפה צריכה להיות איכות חיים, צמיחה, התפתחות אישית, עבודת השם, תיקון המידות, שמחה, תחביבים. צריך לא מעט אומץ כדי לראות את האופק מעבר לכאב, אבל כן, להציב יעד יומרני של איכות חיים ברגעים בהם הכאב מאיים להשתלט על כל התודעה של האדם. לא לאפשר. זה יהיה הכיוון, לשם תהיה החתירה, ואז ישנו סיכוי סביר לכך שבסופו של דבר, כן, יהיה באמת אפשר לפתח חיים איכותיים מעבר לכאב. הכאב יישאר כאב. נקודה נוספת, הסביבה הקרובה. איך הם לא נשאבים? לסביבה הקרובה שמתמודדת באופן יומיומי, עם האדם שסובל מכאב כרוני, לאנשים האלה, הסביבה הקרובה,
לא פעם מומלץ לפנות לאיש מקצוע שמבין בתחום ולקבל הדרכה שתסייע להם לעזור. מצד אחד לעזור, מצד שני לא להישב יותר מדי, כי לאחר מכן ייגמר להם הכוח וכבר לא יהיה להם עוד מרץ, אנרגיה ורצון לעזור. באופן טבעי, הסביבה הקרובה עלולה להיבלע בתוך הצרות והסבל של אותו אדם, ולתפוס את הבעיות כחזות הכל, מה שישפיע בסופו של דבר גם על הסובל בעצמו, כי כבר אף אחד לא ירצה לעזור לו. אבל הדרכה נכונה היא תעזור לאדם לחבל את הסבל של הסובל, להעניק לו אמפתיה והזדהות, לקבל נושא בעול עם חברו, אבל לא להיבלע במערבולת הסבל של הסובל. אם לא יעשו את זה במוקדם או במאוחר, האנשים הקרובים יאבדו את הסבלנות ביחס לסבל של הסובל, ואז באמת הם כבר לא רוצים עוד להושיט עזרה, מתייאשים מלהושיט עזרה, והרצון הטוב עתיד להתפוגג. כמובן, אנחנו רוצים להבין את הסבל של הסובל, לעזור לו, אבל אנחנו רוצים גם שהאדם שבא לעזור לא יישאב יותר מדי, וגם אצלו הסבל יהפוך את חזות הכל, ואז כבר לא יהיה לו כוח, רצון וחשק לעזור ולתמוך. נקודה נוספת. באים לבקר, באים לעזור, נהדר. אבל לא רק למקד את השיח סביב הסבל, לא לוותר על תחומי עניין ועשייה משותפים, תחביבים, משמעויות, סיפורים. לא פעם מרוב שהסובל מבין את עצמו, הוא מתבלבל ומאמין שאין בעולם שום דבר חוץ מאשר הסבל שלו, אין כלום, יש רק את הסבל שלו. וזה לרעתו, לטובתו כדאי שיפתח את הראש, וכן יש עוד נושאים ועוד דברים בחיים. לדוגמה, אישה שבעלה מתמודד עם כאב כרוני, היא יכולה לומר לו, אני יודעת, יש רגעים של כאב, אני מבינה את הקושי ותומכת בך. אבל להגביל, חשוב לי, כך תאמר האישה לבעלה, שיהיו זמנים בהם נוכל לשוחח על נושאים אחרים בחיים, למרות הכאב, למרות הסבל. כלומר, מצד אחד, באמת היא נותנת מקום לכאב, מביעה אמפתיה, אבל מצד שני, מותר ואפילו צריך וכדאי לשמור על מצב שבו לא נסחפים אחרי הכאב, להציב גבולות שישאירו גם מקום לנושאים אחרים בחיים, לטובת האדם הסובל ולטובת החברה הקרובה אליו. כלומר, אנחנו לא מתכחשים לסבל ולא מעלימים עין מהסבל, להכיר בו, מכירים, אבל לאפשר לאדם הסובל להישב כל כולו אל תוך הסבל. הרווח יהיה כפול. ראשית, באופן כזה, האדם הסובל עצמו יגלה שיש חיים מעבר לכאב, וזה כבר מתנה נהדרת. וזה דבר שיוכל לשפר את יכולת ההתמודדות במידה ניכרת. אבל חוץ מזה, דבר נוסף, כדי שנוכל לנהל מערכת יחסים נורמלית, טובה, של חיים תקינים, חשוב שהציר המרכזי המחבר בין השניים לא יהיה הכאב של האדם, לא רק הסבל של הסובל, אלא עוד נושאים. וגם לאדם הסובל. כל אחד מאיתנו זקוק לאמפתיה, הזדהות מדי פעם, וזה מובן. לכן חשוב לשוחח עם הסובבים על הכאב, שהם יעזרו להיות נושא בעול עם חברו. אבל מצד שני צריך להיזהר, לא לעייף ולהתיש את הסביבה הקרובה. הם אומנם מסייעים ועוזרים בשמחה וברצון, אבל יש גבול ליכולת הספיגה שלהם. לכן אפשר וצריך לדבר על הכאב, אבל לא להיות אובססיבי מדבר אך ורק על הכאב. ומכאן לעוד נקודה. זמני סבל. הרעיון שנגיד כעת אולי שם בהתחלה מוזר, אבל אם נחשוב עליו פעם שנייה, יהיה בחשיבה הזו תועלת רבה מאוד. לא פעם האדם הסובל מכאב כרוני יגלה שהכאב הכרוני הפך כבר להיות תוכנית. אין הכוונה להמעיד בחומרת הכאב או בסבל הסובל, לא. אבל כן, לא פעם זו הפכה להיות תוכנית קבועה מדי, הוא יושב בבית, בערב על הכורסה, וזה השיחה. כעת מתלוננים על הכאב. במקרה הזה, האדם מתקשה להיפרד מהתלון, כי זה כבר חלק מהזהות שלו, הוא כל הזמן מתעסק בערב בנושא הכאב. התלונות האלה הפכו להיות חלק בלתי נפרד מסדר היום. הוא מתקשה לראות את עצמו כאדם שלא מתלונן יותר. זה חלק מהשגרה שלו, זה חלק מהחיים שלו, זה חלק מדפוס האופי. אם זה המצב, לפעמים כדאי לנסות לעשות את השינוי בצורה מלאכותית, לקבוע פעמיים בשבוע מתיישבים באופן מודע כדי להתלונן. פעמיים בשבוע, לא יותר.
שאר הערבים עושים תוכניות אחרות. מאחורי הרעיון הזה עומדת ההכרה כי זה נורמלי, בסדר והגיוני להתלונן, אבל במידה ובגבול. הרעיון הזה עלול להישמע מוזר בהתחלה, כי הופך את התלונה למלאכותי מהפעמיים בשבוע, אבל מדובר במחיר של המלאכותיות ששווה לשלם כדי לזכות לחיים הרבה יותר מספקים ומלאים. במחשבה שנייה, אם נעמיק, מלאכותי זה לא דבר רע. אנחנו מייצרים בחיים שלנו הרבה מאוד זמנים שבהם אנחנו מתאמצים לייצר תחושות שונות באופן מלאכותי, ולזה שום בעיה. לדוגמה, אנחנו קובעים חתונה לשעה מוגדרת. אנחנו מייעדים את עצמנו הריקודים בשעה 9-11. אנחנו מצטרפים להקפות בשמחת תורה ורוקדים בדיוק בזמן הזה. למה זה? אנחנו מתחילים לשמוח בשלוחן שבת, חוויה משפחתית מהשעה הזו עד השעה הזו. כלומר, אנחנו מתזמנים באופן מלאכותי מראש את הזמנים שבהם נשמח. ולא מדובר על בעיה, אתם יודעים למה? כי לא מדובר על רגש מלאכותי, מדובר על תזמון מלאכותי, אבל הרגש הוא אמיתי. עוד פעם, לא מדובר על רגש מלאכותי, הרגש הוא אמיתי, התזמון הוא מלאכותי. התזמון הוא מלאכותי, בתזמון הזה אנחנו נותנים ביטוי לרגש אמיתי. כך גם לגבי העניין שלנו. אדם שסובל מכאב, והחלט כאב כרוני, יכול לקבוע זמנים שבהם הוא יאפשר לעצמו באמת לפרוק את הרגשות האמיתיים והכאב. אבל פעמיים בשבוע, שלוש פעמים בשבוע, פעם בשבוע, במקביל להחליט, שער הזמן יוקדש לעיסוקים חיוביים. בכך הוא יוכל להפנים, כן, יש חיים משמעותיים מעבר לכאב, לא להתבוסס רק בכאב. נדגיש, בהתחלה זה נשמע אולי לא הגיוני לדרוש מאדם להימנע מלבטא את הכאב שלו, אבל בואו נחשוב על כך, נוכל להבין את ההיגיון שעומד מאחורי הדברים. כאשר האדם מתלונן בלי די, בלי גבול, הוא גם מתסכל את הסביבה שלו וגם גורם להם להרגיש שהכאב בחיים הוא חזות הכל, אין כלום, רק את הכאב שלו. התפיסה הזו בסופו של דבר עשויה להיות הרסנית אפילו יותר מהכאב בעצמו, מה שמוביל לייאוש, לדכדוך. לעומת זאת, כאשר הסובל ילמד להתמקד בצדדים החיוביים בחיים, הוא ילמד לאט לאט איך להכניס את הכאב לפרופורציה, למידה, לא לאפשר לכאב, לסבל של הסובל לגדול מעבר לממדים האמיתיים. חשוב שכן לדבר עם הסובבים, לדבר על הכאב, לדבר על נושאים שהם באמת מבטאים את הכאב. אבל גם עוד משהו. גם כן לומר, הבוקר היה לי בוקר נפלא. השיעור היה נהדר. התפילה הייתה מיוחדת. דף היומי היה פשוט מצוין. החוויה עם הנכדים הייתה באמת נהדרת. כלומר, אין הכוונה לומר משפטים שאין להם כיסוי, לא תואמים את המציאות. הכוונה היא כן לאתר את נקודות האור, את הצדדים החיוביים של החיים ולהעצים אותם. כך אנחנו מפנים את המיקוד אל הרגעים המהירים של החיים, גם אם והיה והם לא רבים. ובכך אנחנו נותנים תקווה לאדם הסובל שיראה שיש עוד רגעים בחיים, וגם לחברה הקרובה אליו שהם עצמם יגידו, רגע, הסבל הוא לא הציר המקשר, יש עוד חיים מעבר לכאב. ובכך אנחנו יכולים לראות שיש משמעות נוספת לקשר בין שני הצדדים. את הרעיון הזה אפשר למצוא גם בדברי הרמב"ן על התורה, ספר בראשית פרק כ"ג, שם כתוב ביחס לפטירת שרה וקבורתה במערת המכפלה. אומר הרמב"ן שנכתבה הפרשה הזאת של פטירת שרה, קבורתה במערת המכפלה. למה נכתבה הפרשה הזאת, הנושא הזה? להודיע חסדי הקדוש ברוך הוא עם אברהם. היות שאברהם אבינו נשיא אלוקים בארץ, בא לגור, והיו קוראים לו נשיא אלוקים אתה בתוכנו, שר גדול, והתקיים בו, והגדלה שמך, ויהיה ברכה, הנה אשתו מתה ונקברת בנחלת השם. אבל מה הרווח שיש לו, שקוראים לו נשיא אלוקים אתה בתוכנו? ולכאורה, בשעה הזאת בה נפטרה אשת נעוריו של אברהם אבינו. לא היינו מעלים בדעתנו לחפש צד חיובי כלשהו, הרי מדובר בזמן השבר הגדול ביותר של אברהם אבינו.
אבל הרמב"ן מלמד שדווקא בזמן הזה באו לידי ביטוי חסדי הקדוש ברוך הוא עם אברהם אבינו. בתוך הכאב הזה יכל למצוא איזשהו מקום להתבונן בחסדי השם שגרמו לכך שהנה מגדירים אותו נשיא אלוקים אתה בתוכנו למרות שהוא גר. מה הרווחנו מזה? הרווחנו מזה שגם באותם זמנים אברהם אבינו הוא מוצא משמעות ולא מינימלית בתוך העוצמה של הכאב. בדרך כלל הניסיון הוא לך לארץ ויש שם רב. הבן שלך ימשיך דרכך וצריך לעקוד אותו. כלומר, יש ציווי ויש תירה של המציאות ביחס לציווי. בנושא של פטירה צרה, מה הניסיון היה? לראות שיש משהו חיובי בתוך כל הכאב. מה משהו החיובי? נשיא אלוקים אתה בתוכנו. כמובן, אומרים המפרשים, מה שאברהם אבינו מרוויח מנשיא אלוקים אתה בתוכנו, זה לא נשיא אלוקים אתה בתוכנו בשביל לזכות לכבוד, אלא נשיא אלוקים אתה בתוכנו כדי שיוכל אברהם אבינו אכן להפיץ, הוא אכן לזכות את הרבים בגילוי מלכות השם בעולם, שהרי זו כל המטרה של אברהם אבינו. ויקרא שם בשם השם כל עולם, הקרי בפי כל עובר ושב שהיה אצלו, הכיר לו את השם. ויקרא בשם השם, אל תגיד רק ויקרא, אלא ויקרי בפי כל עובר ושב. אז אם כן, למצוא משמעות אפילו ברגעים הקשים, וזו הכוונה. היה לי בוקר נפלא, היה לי בוקר טוב, הייתה חוויה נהדרת, כן, לשים דגש על עוד משמעויות בחיים, ולא רק להתרכז בכאב. גישה נוספת שיכולה לסייע, על אף שהדברים העולים להישמע קצת מוזרים, מהבת הראשון, זה נקרא להתיידד עם הכאב. מה זאת אומרת? ברגעים של כאב, האדם הסובל יכול לשבת או לשכב ולהתמקד בעזרת נשימות הרפיה, נשימות עמוקות. נשימות עמוקות, הכוונה היא לשאוף אוויר מאף, להחזיק אותו בפנים מספר שניות ולאחר מכן לשחרר. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. ואז להתמקד ולהתרכז בכאב במהלך התהליך. במהלך דקה, שתי דקות. כלומר, במקום לנסות להיאבק בכאב, במקום להתלונן בלב ולומר, מתי הכאב הזה כבר יעבור? במקום להתרכז במחשבות מחלישות כמו, אני כבר לא יכול יותר, ננסה דווקא להתרכז בכאב ולהרגיש אותו. זה לא יגרום לכך שהאדם לא ירגיש את הכאב, אבל זה בהחלט יוכל להעביר מסרים לאזורים הפחות מודעים שבמוח שהכאב הוא כאב, אבל לא מפחדים ממנו. הכאב מציק, אבל לא ימוטט. אפשר לחיות בצל הכאב, כי הרי זו המטרה. אי אפשר להעלים אותו, אז לפחות לחיות בצילו ולהתרגל אליו. מדובר במסר חשוב מאוד. אמנם הוא לא ישנה את הכאב, אבל הוא כן משנה את תמונת המצב באופן מהותי. הכאב הוא כאב, אבל האדם חזק וגדול הרבה יותר מאשר הכאב. הוא כמו היינו אומרים, התרגל, אבל לא מפחד ממנו, לא בורח, אלא הפוך יכול להכיל אותו. בכל אופן, תהיה הדרך אשר תהיה בנושא ההתמודדות עם הכאב הכרוני, משהו אחד ברור, צריך להתרחק מקיצוניות ככל שניתן. הנטייה הטבעית של בני אדם, לעתים קרובות היא, לבחור בדרך קיצונית לאחד הצדדים. למשל, יש אדם שהוא סובל מכאב כרוני. הוא עשוי להרים ידיים, לשקוע לתוך ביצה תובענית של ייאוש, להסיר מעליו כל אחריות וכל מחויבות, להתבוסס ברחמים עצמיים, ובהמשך גם בתחושת חוסר ערך עצמי, חוסר אונים, חוסר ביטחון. במקביל, יש קיצונית הפוכה, אדם סובל מכאב כרוני והוא להקדיש מאמצים, מאמצי על, כדי שלא לשנות שום דבר מסדר היום שלו, לא לוותר על שום דבר, על שום תחום, לא לנסות להיות אדם שמוותר לעצמו, לא, הוא לא מוותר על כלום, אלא המשיך להיות כמו כולם, אולי יותר מכולם. תוך עתירה בלתי פוסקת לשמירה על השליטה העצמית ולהימנע מכל סגנון של רחמים של הסביבה כלפיו. הוא לא רוצה יחס מיוחד, הוא כמו כולם באופן קיצוני. שני התיאורים האלה מתייחסים לאנשים שסובלים מאותה בעיה, קיצוניות. הקיצוניות היא לא מומלצת, היא לא מובילה למקום טוב. כדי להתמודד נכון ולאורך זמן, יש צורך למצוא את האיזון דרך המלך, האמצע, איש איש על פי תכונותיו ואופיו.
אדם שסובל מכאב כרוני, מותר להרגיש מדי פעם רחמים עצמיים. מותר לבכות, מותר לכעוס, להרגיש תחושת מרמור מדי פעם. לפעמים התחושות האלה יש חלק חשוב בהתמודדות. דאגה בלב איש, ישיחנה, תשיח, תדבר על הדאגה, תדבר על הכאב. במקביל, מותר לאדם מדי פעם ידרוש מעצמו, כן, אני רוצה, אמנם מכיר במגבלות, אבל רוצה להתקדם. נכון, אני באמת יודע שקשה, אבל רוצה גם להתעסק בתחומים אחרים בחיים, לצמוח, להתפתח, לא רק להתעסק בסבל. וכך, האיזון, שביל הזהב, הוא שביל נהדר, שמצד אחד הוא לא גורם לאדם להיכנס לזהות האדם הקורבן והמסכן, ומצד שני, לא אשליה שיכול לתפקד כמו כולם לגמרי, מה שיוביל לאחר מכן ליוש ותסכול, אלא כן למצוא את יכולות התפקוד האפשריות שיש לאדם בשלב הזה של החיים. לא פעם, כדאי להתאים את סגנון החיים של האדם לאותו כאב כרוני, ודאי לא להציב יעדים שאי אפשר לעמוד בהם. הכוונה היא לא לטעון כי אורח החיים גורם לכאב כרוני, אבל נכון, באמת נכון, במקרים רבים הכאב כרוני מקבע את אורח החיים, ואני אנסה להסביר את זה. בהרבה מקרים, הרגלי החיים שלנו, אותם אנחנו קובעים מראש, הם מנהלים אותנו באמצעות ציפיות שהם גורמים לנו ליצור. את דוגמה, אם אנחנו מציבים לעצמנו רשימה ארוכה של יעדים בתחילת היום, במהלך היום צצה רשימה ארוכה של עיכובים או נושאים אחרים שדרשו את ההתערבות באופן מיידי, מה שנקרא כיבוי שריפות. עכשיו צריך דחוף לטפל בבעיה הזאת. אז אנחנו עלולים למצוא את עצמנו בסופו של יום עייפים. הרי עשינו הרבה מהלך היום, אבל מצד שני חסרי סיפוק לחלוטין, כי לא עמדנו ביעדים שהצבנו לעצמנו. המסקנה המתבקשת היא שציפיות הן דבר נהדר, ואכן הן יכולות להעניק לאדם משמעות, לצייד אותו במרץ, בהתלהבות, במעוף. אם אין ציפיות, אין משמעות הרבה לחיים. אדרבה, ציפיות מייצרות אנרגיה, שאיפות, מעניקות תקווה ומוכנות להשקיע מאמצים. אבל מצד שני, חשוב גם כן לדעת ציפיות שלא מנוהלות כראוי, ציפיות לא ריאליות, ציפיות שהן לא מתאימות לקצב החיים, הן ציפיות שמולידות אכזבות. במקרה כזה לא רק שהן לא מקדמות ומועילות, אלא ההפך הוא הנכון, הן מתסכלות, הן גורמות לזליגת אנרגיה, הן זוללות את כל האנרגיה ותוקעות את האדם. הדברים נאמרים גם במידה רבה ביחס לאדם שהוא סובל מכאב כרוני. אם הוא יציב לעצמו ציפיות ריאליות, הם באמת יוכלו להביל אותו קדימה, לסייע לו להתמודד ברגשים של קושי ומשבר. אבל אם הציפיות הן לא יהיו מספיק ריאליות, הן לא מספיק הולמות את היכולות האמיתיות של האדם, הן לא מתאימות ליכולת האמיתית של האדם, הרי שהן ישיגו בדיוק הפוך, את התוצאה הפוכה לגמרי. גם באשר לעצם הכאב, אם האדם הסובל מכאב כרוני מצפה לנהל חיים תקינים לצד הכאב, מדובר בציפייה שבהחלט יכולה להתגשם, ומשכך יעשו על להצמיח את אותו אדם ולסייע לו להיחלץ מאותו מעגל של תסכול וסבל. אבל אם הוא יצפה לחיים בלי כאבים, מדובר בציפייה לא פעם מופרזת, שאם הוא כל הזמן יזין את הציפייה הזו, הוא יגיע ליותר תסכול ואכזבה. אז אם כן, אנחנו זקוקים לאיזון. לא פעם, בעקבות הכאב הכרוני, סובל האדם ממצב רוח מדוכדך. למה? כי הוא מתפקד פחות. ככל שהאדם פועל פחות, הוא מקבע את המצב, הוא יתקשה מכאן ואילך לצאת מאותו מעגל של כאב, חוסר תפקוד, מצב רוח מדוכדך. חוסר הפעילות מוביל לשחיקה, לתסכול, מה שמעצים את רמת הכאב. ולכן, ככל שיש פעילות נמוכה, זה מגביר את רמת הכאב אצל אנשים שסובלים מכאב כרוני. למה? כי ככל שהמצב רוח מדוכדך, המוח מתעסק בכאב, מתרכז בכאב, וכמו זכוכית מגדלת על הכאב. הכאב הכרוני הוא מוביל לירידה ברמת הפעילות. הירידה ברמת הפעילות פוגעת בכושר הגופני, החלשת השרירים, ירידה בגמישות, מגדיל את הכאב, מגביל את המצב רוח, מגדיל את הדיכאון. כך האדם במעגל קסמים שלילי,
לא יוצא מהמקום הזה. לא פעם. הכאב האחרון יעול להוביל להתפתחות של דפוסי התנהגות גם לא יעילים. הימנעות גורפת מפעילות גופנית, מעשייה, היא יכולה להוביל את האדם גם כן לתפיסה שלו על עצמו. אין לי סיכוי להצליח, אין לי סיכוי להתמודד. כמובן, שלא יגזים פעילות יתר, זה ודאי גם כן לא דבר נכון. אבל כן, לראות את האיזון הנכון, לא לרמה קיצונית של חוסר פעילות ולא רמה קיצונית של עודף פעילות. כך יוכל האדם למצוא איזשהו אורח חיים מאוזן שהוא לא ימצא אותו ביום אחד. אבל בתהליך הדרגתי הוא מנסה, ועם הזמן הוא מגלה שהוא, מה הוא יכול, מה הוא לא יכול. ככל שהוא מתנסה הוא יגלה על עצמו את היכולות שלו, מה הוא יותר יכול, מה הוא פחות יכול. מתוך התבוננות פרקטית והדרגתית של שלבים של ניסוי ותהייה, יוכל האדם להגיע למימוש הפתרונות של אותן בעיות יומיומיות, וכך יוכל להגיע למאמץ מאוזן שיוביל לשגרת חיים מאוזנת. ואז התברר לו שאומנם הכאב הכרוני הוא באמת מגביל, אבל לא כל כך מגביל כמו שחשבנו. הוא מגביל, הוא כואב, אבל הוא לא כל כך מגביל כמו שהיה נראה בהתחלה. וכך אנחנו נראה יותר ויותר שהאדם הוא יותר מהכאב הכרוני. וכחשוב לזהות עוד נקודה מהותית. לא פעם יש גם חרדה. לא פעם. החרדה היא גם מונעת מאיתנו מלתפקד. חרדה, מערכת העצבים האחראית להכין את הגוף שלנו להתמודדות עם איום. כחלק מההכנה הגופנית הזו, השרירים הופכים להיות מתוחים. העובדה הזו לכשעצמה, היא מגבירה את הכאב, היא מעכבת את הפעילות הגופנית של האדם. לכן חשוב שאדם שסובל מכאב כרוני, גם יתמקצע בטכניקות של הרפיה, של הרגעה עצמית, וגם כן תרגילים גופניים, מה שיוכל לסייע להרפות את השרירים, להפחית את הכאב, להגביר את הפעילות הגופנית. ולא פעם, המחשבות השליליות בסגנון של אני לא יכול, אין לי סיכוי, החיים שלי נהרסו וכיוצא בזה, כל אלה, המחשבות האלה עולות ליצור רגש שלילי שידכה את הרצון לפעילות נוספת בחיים לצד הכאב. אם אותו אדם יפחיד את רמת החרדה, יבחן את הנחות היסוד שלו וישתחרר המחשבות השליליות המייאשות, הוא יוכל יותר ויותר להתפנות לפעילות שהיא אולי אפילו דומה קצת למה שהיה לו בעבר. לכן חשוב ללמוד להטיל ספק במחשבות החרדתיות שאומרות אין לך סיכוי, לעולם לא תצליח, להטיל ספק בכל דבר אפשרי. אדם שסובל מכאב כרוני, הוא לקבל כהנחת יסוד שביקור אצל קרובי משפחה יגרום סבל ויש לו חרדה מלהתחיל עם זה, והוא לא מוכן בכלל כי הוא חרד מי יודע מה הולך להיות. אם הוא יפרק את ההנחת היסוד הזו לגורמים, הוא יגלה שהיא מבוססת על הנחות יסוד אחרות שהן לא פעם חסרות בסיס. חסרות בסיס עובדתי. הנחת היסוד של אותו אדם היא ביקור משפחתי עלול להימשך שעתיים שלוש. חייב להיות מאוד מעניין כדי לא להותיר רושם רע. משכך, אם הוא ינסה לחשוב על האפשרות של ביקור בן משפחה, לא של שעתיים, חצי שעה, והוא לא חייב להיות דרוך ועירני כל הזמן להשאיר רושם חיובי, הולכים, נראה מה יהיה. לא יותר מדי להיות במקום שאני חייב שהדברים יתנהלו בדיוק בצורה מסודרת, ואם לא, הוא חרד שהדברים לא יתנהלו בדיוק כמו שהוא תכנן. עד הרבה. להתרגל להטיל ספקות בהנחות היסוד. הוא יוכל לבדוק ולראות חצי שעה אצל בן משפחה, ביקור דווקא היה ביקור נחמד מאוד, וגם אז אני לא חייב להשאיר איזשהו רושם כל כך מרגש וכל כך מקסים, וזה בסדר, התנהלנו בצורה נהדרת, שיחה ערה, קולחת, נעימה, וגם לא תמיד, וזה היה בסדר גמור. כאשר יבחן האדם את הביקור, בלי הנוכחות של כל הנחות היסוד המקוריות, אז הוא יתחיל לשים לב שיש כאן דווקא ביקור קצר, קולע, מוצלח, וזה ודאי עדיף על פני היעדר מוחלט של קרבה לבני משפחה, אנשים אחרים, ובכך עד רבה, האדם יכול יותר ויותר להיפתח אל העולם הרחב יותר.
חשוב מאוד שאדם שסובל לא ינסה לעורר רגשות רחמים בקשר לאנשים האחרים בקרב הסביבה הקרובה אליו. באמצעות משפטים שפעם אחר פעם, אין לכם מושג מה אני מרגיש, אין לכם מושג כמה אני סובל. להפך, להימנע מלומר את המשפטים האלה. נכון, באמת כואב לו, אבל לא להשקיע יותר מדי באמירות האלה. למה? כי הוא משדר כמה הוא מסכן, חסר אונים, אבל האדם הזה אומנם יזכה לאמפתיה, להבנה, להכלה, נושא בעול עם חברו. אבל יש גבול כמה בני אדם יוכלו לשמוע את זה, אפילו שזה נכון. ולכן עדיף יותר ויותר לראות איך אפשר, מדי פעם אומרים אמירות זה מובן, אבל בגדול, לראות איך מייצרים תמיד אווירה של תקווה, של רצון, של קשר טוב, של נחמדות ונעימות, סביעות רצון יחסית בחיים. ככה עדיין מפתח יותר גישה חיובית, לא בהכרח גישה שאומרת שהכל יהיה טוב, אבל כן, יותר גישה חיובית, יותר גישה שבה אדם מגלה שיש לו יותר יכולות ממה שהוא חשב. לא תמיד חושב את זה האדם, אבל זה אפשרי. הגאון רב חיים שמואלביץ הביא רעיון נהדר באמצעות דוגמה מדורו של רבי יהודה ברבי אלי. כך אומרת הגמרא בסנהדרין בדף חף, בדור שלו היו 6 תלמידים מתכסים בתלית אחת ועוסקים בתורה. וכאן יש פלא, איך 6 אנשים מתכסים בתלית אחת של אדם אחד? זה בלתי אפשרי. על פי התפיסה שלנו זו משימה שהיא בלתי אפשרית. אומר הגאון רב חיים שמואלביץ, הכל תלוי בגישה. נכון, בדרך כלל 6 אנשים תחת תלית אחת זה לא אפשרי. כל אחד מושך לכאן ולכאן. אבל אם נגיד ככה, אם נגיד יבטיחו לכל אחד מהם סכום כסף משמעותי, אם יצליח להתכסות עם עוד 5 אחרים באותה תלית. מה נגלה? נגלה פתאום שסיכויי ההצלחה עולים במידה רבה יותר, כי פתאום כשיש לאדם תגמול גדול, יש משמעות גדולה, אז המוח מגלה יכולות שלא חשבנו. מדוע? פשוט מאוד. כי באופן כזה, כל אחד מששת האנשים לא יתמקד בניסיון למשוך אליו, אלא כמה שיותר לתת לאחר, כי ככל שהאחר יקבל, אז גם הוא ירוויח מזה. למה? כי הזכייה בסכום הכסף המובטח תלוי בכך שכולם יתכסו בתלית. כאשר המוטיבציה עולה, הלב פתוח. כשהלב פתוח, המוח רואה אפיקים חדשים, כיוונים חדשים, ואז מגלה יצירתיות שלא הייתה מוכרת וידועה לאדם. דרך נהדרת לצאת מהקיבעון, שינוי גישה ופתיחת מערכת חשיבה יצירתית ומקדמת. בעזרת השם שנדע אך טוב החסד ובשורות טובות תמיד. היו ברוכים.